בבא בקיבוץ ניר דוד, על המים הירוקים המדהימים האלה. ובבא נכנסת דרך המדרגות. בוא עושה פפה, בואי. יורדת במדרגות פלדה למים, שוחה לבד. בוא עושה פפה. בואי. בואי. תאמינו, הכלבה הפחדנית שלנו מסנקת למים לבד, היא לא עומדת שם, זה עמוק. זה פפה. יש גן עדן בעולם. איזה דיבוט. איזה דיבוט. בואי זה פפה שלי, בואי. היא גם יודעת לחזור. אין לה כושר שחייה, במיל אין לה. זה הדוב הזה. עכשיו היא תנפנף פה. איזה פפה. איזה פפה יפה. כל הקיבוץ פה מסתכל עליה. רק צריך למד אותה עכשיו לזנק למים. יאללה, קפצי. קפצי זה פפה. קפצי זה פפה. אתם קולטים את זה מקום? תסתכלי את הצבע של המים, רותי. זה הזוי. עכשיו זה קילומטר כאלה של נחל. וזה יש להם בילדין, זה לא כלור ולא זה. מים מעיינות טבעיים.